אני רוצה שתכירי את הסקסופוניסט בישראל, פטר ורטהיימר. או, זה נהדר. פטר, בוא שב, בואו שבו. ג'ורג'ט, הקים הייתי את המועדון לפני כמספר שנים, ואנחנו עובדים ביחד מאוד מצליחים העסק שלנו. יפה, יפה, יפה. ו... ו... אוי. אוי, תשאי, שוויניון. שבו. אה, גרסון, אין בייר פור פטר? כמה סקסופונים יש לכם? היי, פטר הוא אמן הסקסופונים, מנגן בכל כלי הנשיפה. באמת? פטר, איך בעצם התחלת לנגן ג'אז? בזהירות. בזהירות? לאט לאט? לאט לאט. לקחתי את הסקסופון והוצאתי צליל, גנבתי את הכלי מאבא שלי. זה סיפור, סיפור ישן. למה קוראים לסקסופון הקטן, סקסופון אלט? לא. בדרך כלל אומרים, אל תביא סקסופון. זה הסקסופון אלטה, אל תביא סקסופון. אבל הוא בכל זאת מביא סקסופון. הבנתי. בבקשה.